אני שמח שהגענו לרגע הנוכחי של העברת החוק בקריאה ראשונה, למרות שכולנו היינו די בהלם בוועדה לראות, להבין פתאום שהאוצר מתנגד להצעת החוק. אבל כפי שהתחייבתי שהחוק יעלה היום עם או בלי האוצר, אז כך קורה. אני מתכבד להציג בפניכם את הצעת חוק קליטת חיילים משוחררים, או בשמה המוכר, ממדים ללימודים. הצעת החוק קובעת מימון של 100% לשכר לימוד במוסדות ההשכלה הגבוהה ללוחמות וללוחמים משוחררים. במהלך הדיון בוועדה החלטנו גם להגדיל את הזכאות למימון משלוש שנים מהשחרור לחמש שנים מהשחרור ללוחמי סדיר משוחררים, וכן מחמש שנים לשבע שנים ללוחמי קבע משוחררים. שידעו כל לוחם ולוחמת שמסכנים עכשיו את חייהם, שנמצאים בחזית ושהשאירו את שגרת חייהם מאחור, שאנחנו כאן להגביר את הביטחון הכלכלי ולדאוג לעתיד שלהם. זה מגיע לכם, לוחמים יקרים, בזכות ולא בחסד. היו דיבורים על אולי נוריד 90%, דמי רצינות, 95%, 96%. אנחנו אמרנו לא, לא פחות מ-100%. אתם נותנים 100% ואתם תקבלו 100%, ולא 1% פחות. ואני רוצה להגיד עוד משהו בפנייה ללוחמים והלוחמות היקרים שלנו. אני מבקש מכם, תתעלמו מהמחזה שהיה פה אתמול, הריבים בין קואליציה לאופוזיציה, ותסתכלו על החוק שאנחנו מעבירים היום בקריאה ראשונה. כל הבית מאוחד ומלוכד סביב המטרה הזו, קואליציה ואופוזיציה.